אז הטמפרטורות ממשיכות להיות רגילות לעונה, מעלה 2 מעל הממוצע, כפי שהיה לנו כל השבוע הזה, למרות שהיום, ירון צודק, בכל זאת הייתה איזושהי עלייה קלה בטמפרטורות של מעלה אחת בלבד. בואו נתחיל עם מה שצפוי לנו הלילה הזה, בדרך כלל בעיר, לאורך מישור החוף, קצת מעונן בשעות הבוקר, 21 עד 23 מעלות בערים, 24-25 לאורך מישור החוף, 29 מעלות באילת, ארוחות מחר לא מאוד חזקות, צפוניות מערביות, כמעט בכל האזורים, אפילו באילת, הם צפוניות מערביות. הים התיכון נוח עד גלי, טמפרטורת המים בים התיכון מטפסת ל-31 מעלות. הנה מה שצפוי לנו מחר מבחינת טמפרטורות ואחוזי הלחות, שזה בדיוק ההבדל בין מה שקורה בערים לבין מישור החוף. בשני המקומות האלה 31 מעלות, לעומת זה לאורך מישור חוף 65% לחות, ובערים 35% לחות, בצפון הנגב 35 מעלות, אילת 41 מעלות, והתשקיף מראה לנו שאין שינויים מאוד מהותיים בימים הקרובים, ירון, יום רביעי יש ירידה של מעלה אחת בלבד, בגרף הזה זה נראה משהו מאוד דרמטי, זה לא ממש דרמטי, אז רק נחזור לממוצע לעונה. ובסוף גם יגיע ספטמבר. בסוף גם הוא יגיע, כן? תודה. עם השרבים שלו דרך תודה אגב. תודה שניחמת אותי. שבת שלום. שבת שלום.